בגלל ביטול עבודות החוקית, אז נוצרו מגרעות עכשיו, כי אין אחריות על הנכס הזה. בעזרת השם זה יחזור. הם ירצו הגויים להיות עבדים שלנו. זהו הרב אליעזר קשתיאל, ראש ישיבת בני דוד באלי. הכי טוב להיות עבד של יהודים. הם שמחים להיות עבדים, רוצים להיות עבדים. הישיבה הזו מיועדת לבוגרי המכינה הקדם צבאית, המוכרת והיוקרתית בציונות הדתית. רבים מהם מגיעים אליה לאחר שהם מסיימים שירות צבאי. במקום שהוא יהיה סתם מסתובב ברחובות ועושה שטויות ואלימות ומזיק אחד לשני, עכשיו הוא יעבד, החיים שלו מתחילים להתנהל. לפי הרב קשתיאל, האדונים הם היהודים, העבדים הם הערבים. החלוקה לא מקרית, זה עניין ביולוגי, בעיות גנטיות. יש מסביבנו עמים כאלה, בעיות גנטיות. תשאל ערבי פשוט, איפה אתה רוצה להיות? הוא רוצה להיות תחת הכיבוש. למה? כי הם לא, יש להם בעיה גנטית, הם לא יודעים לנהל מדינה, הם לא יודעים לעשות כלום. תראה איך הם נראים. והנה התורה כולה, תורת הגזע. בוודאי שיש גזענות, מה אנחנו לא יודעים שיש גזעים שונים בעולם, מה זה סוד זה, מה זה לא נכון, זה נכון, מה לעשות? בעוד יומיים עם ישראל יציין את יום השואה, בין היתר את החלוקה של הנאצים לגזעים, עליונים ונחותים, והנה בגרסה העברית. כן, אנחנו גזענים, אנחנו מאמינים בגזענות. יש גזעים בעולם ויש תכונות גנטיות של עמים, וזה דורש מאיתנו לחשוב איך לעזור להם. יש הבדלים בין גזעים, וזה בדיוק סיבה להשית עוזרה. מי שמחה להחליט מי זה מי? אני רואה שאני מגיע להישגים הרבה יותר מרשימים ממנו. ראש מוסדות בני דוד, הרב אלי סדן, עומד מאחורי הליהוק של הרב רפי פרץ לראש איחוד מפלגות הימין, כעת המועמד המוביל לתפקיד שר החינוך. רק הרב פרץ הורשה לשאת דברים בפני תלמידי המכינה לפני הבחירות. נתניהו ובנט סורבו. רבני בני דוד מהווים את התשתית הדתית, הערכית והחינוכית של מי שמיועד להוביל את מערכת החינוך שלנו. כיצד הם רואים את השואה? השואה באמת זה לא שרגו את היהודים, זאת לא השואה. כל התירוצים האלה כמו זה אידיאולוגי או זה שיטתי או כל מה זה, לא שטויות. זה כיוון שזה נבע מתוך אידיאולוגיה, במידה מסוימת זה יותר מוסרי מאשר סתם שאנשים רוצחים. הומניזם, כל התרבות החילונית זה אנחנו מאמינים באדם, זה השואה. השואה באמת זה להיות פלורליסט, כן? להאמין באני מאמין באדם. זה נקרא שואה. זהו הרב גיורא רדלר, וזו ההגדרה שלו לשואה. שהקדוש ברוך הוא כבר הרבה שנים צועק שנגמרה הגולה, אבל אנשים לא מקשיבים לו, וזאת המחלה שלהם שאותה צריך לרפא על ידי השואה. שימו לב לשיעור המדהים הזה, תחת הכותרת היחס לשואה. כך הוא מחנך את תלמידיו על הנאצים ועל היטלר. ההיגיון של הגרמנים הוא נכון יחסית לעצמם. זאת אומרת, היטלר, שקבוצה מסוימת באוכלוסייה היא זרע הפורענות לכל האנושות, בגללה כל האנושות תלך לאבדון, הם מרעים לאנושות, ולכן צריך להשמיד אותם. הדיאלוג הזה נשמעת לך לא הגיונית? רעה מאוד. זה לא נשמע מוסרי. משה רבינו, אכזרי רשע כמו היטלר. למה לא? יש דבר אחד רע בעולם וזה להיות צבוע. משנה לך אם הורגים אותך עכשיו עם סכין או הורים, כמו שהרגו את הגג או שהורגים אותך בתגזים, סליחה. התלמידים נדהמים, מנסים לסתור את הרע, והוא ממשיך בשלו. בוא נתחיל מהשאלה אם היטלר צודק או לא. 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 הוא האדם הכי צודק שיש. ודאי שהוא צודק כל מילה שהוא אומר. באידיאולוגיה שלו הוא צודק. יש עולם גברי שנלחם, שעניינו כבוד, שעניינו אחוות לוחמים. ויש את העולם הנשי, הרוחי, המוסרי, לתת הלכי השנייה. ואנחנו חושבים שהיהודים הם אלה שנושאים את המורשת הזאת, מנסים במילים שלנו לקלקל את כל האנושות, ולכן הם האויב האמיתי. עכשיו, הוא צודק ב-100%, חוץ לשוב הצד הלא נכון. האמירות האלה חוזרות על עצמן שוב ושוב בשיעורי בני דוד לאורך השנים. לא פליטת פה, אלא אג'נדה סדורה. ראשי הבית היהודי כהנה, סדן ופרץ, עושים שימוש במכינות הקדם צבאיות כדי להפנים בחניכים ערכים משיחיים. החומרה שבדבר נובעת מכך שמשרד החינוך, שאמור להיות אחראי על התכנים, נמצא בידיים שלהם. ייתכן, ובקרוב מי שמזוהה עם התפיסות של המכינה והישיבה הזאת, יהיה אחראי על חינוך תלמידי ישראל.